צהריים טובים, כל העם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן בכניסה לעיר בירושלים ומשמיעים את הקולות שלכם. כל מי שנמצא כאן בסביבה מוזמן להגיע ולדבר איתנו. ואנחנו כבר מתחילים עם האורח הראשון שלנו, עם יוסף. צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, מצוין, אני מרגיש טוב הכל. אתה עובד כאן באזור, נהג מונית, נכון? הבנו שיש איזושהי מצוקה של מספר נהגי מוניות, בוא ספר לנו עליה. אוקיי, אז אם אני מתחיל, אתה רואה... אליי. אני מצביע לך מצד שמאל שלי, זה התחנה. כן. שהיא ממוקמת מאוד קרובה לתחנת, ליציאה מתחנה מרכזית. אנחנו נותנים שירות פה לכל האזרחים, ואנחנו ממוקמים דווקא בכניסה על מנת לתת שירות יותר לאנשים מוגבלים, כמו עיוורים למשל, נכים שהם, וקשישים שהם לא יכולים ללכת כברת דרך מסוימת. אוקיי, מה המצוקה? מה הבעיה? המצוקה שלנו היא פשוט, באים כל מיני חפרים למיניהם, שממש מזדנבים בנו, עומדים ממש לצידנו. אנחנו משלמים פה מיסים לעירייה, יש לנו תמרור פה, יש חנייה מסודרת פה שלנו, של הנהגי מוניות, באים כל מיני חפרים שהם אגב לא כולם נהגי מוניות. בוא נדבר בשפה פשוטה, בעצם באים אנשים שאין להם רישיון להיות נהגי מוניות ואין להם מוניות, ובעצם הם מעלים נוסעים בניגוד לחוק. בניגוד לחוק, הם עומדים לנו שם ליד הקיוסקים, אני מצביע לך למעלה, שזה מרחק של אולי איזה 20 מטר. הם באים במיוחד בימי שישי, רכבים בכלל לא מוניות, הם באים מציעים לאזרחים שירות, לוקחים מכל אחד כ-15 שקל לערך לכל נוסע, ממלאים טרנזיט, בו בזמן שאנחנו יכולים לנסוע עם נסיעות כאלו שפשל, ויכולים לקחת גם אנשים אחרים. הם פשוט גוזלים אותנו מצד אחד. מצד השני, כשהם באים לי פה, אנחנו מקבלים דוחות. אם יש מונית נוספת שעומדת מחוץ לתחנה, היא תקבל דוח מהעירייה, תקבל דוח משוטר, בצדק אמנם, אבל אנחנו פה משלמים את כל המיסים, ואנחנו צריכים להתמודד עם הכל פה. עם כל הגזרה הזאת שבאים אנשים מפה, והם עומדים לנו פה ולוקחים לנו את הפרנסה. ומשרד התחבורה אגב, כן, לא עושה כלום בכל הסיפור אתם הזה. אתם ניסיתם לפנות, משטרה, משרד תחבורה, העליתם את המצוקה הזה בפני מישהו? עירייה? אנחנו העלינו את הנושא הזה, כל פעם זה בסדר, אנחנו נטפל, ושום דבר לא יוצא לפועל. יתרה מזאת, מאז שכל האנשים פה רובם חלו במחלה הקורונה הזאת, כן, אז אנשים פה, כן, יושבים פה שעות על גבי שעות, ולא מצליחים להוציא, כמו שאומרים, אפילו את השכר של המינימום של המונית. לא כולם שהם בבעלות של מונית שלהם. יש אנשים מסכנים, שכירים, שהם צריכים, כמו שאומרים, לעבוד יותר שעות על מנת להביא, כמו שאומרים, את הפרנסה לבית. אז בעצם אתם ניסיתם לפנות, ואף גורם עד כה לא נאתר לבוא ולטפל בדבר הזה. מדובר בעצם על עבירה על החוק. על החוק, נכון. ויתרה מזאת, גם משרד התחבורה שהיה לנו פה, התחלה של מונה לדוגמה ב-12:40 גם ירד עכשיו. אנחנו פשוט חסרי עונים, אין לנו גוף רגע. שמוכן, כמו שאומרים, להרים את הנושא הזה. אתם ניסיתם ללכת ולדבר עם אותם אנשים שמגיעים הרכבים הפרטיים שלהם ובעצם לוקחים לכם את הפרנסה? אתם ניסיתם לפנות למישהו? כן, פנינו לאותם הנהגים, פשוט אנחנו נתקלים באלימות. אני כבר, כמו שאומרים, כן, הסתבכתי לא פעם ולא פעמיים בשביל הנושא הזה. מה, ספר לנו, מה קרה? כי פשוט אני בא ואני אומר להם, תעופו מפה, ואז הם מתחילים לאיים ומתחילים לדחוף. הבנת? וזה דבר שאני ממשיך עם כל הנושא, הזה. אני פשוט יכול לפתוח לעצמי לא תיק אחד, אלא כבר אולי איזה 3 ו-4. אתה נתקלת באלימות מצידם? נתקלתי הרבה פעמים, העברתי את הנושא הזה גם למשטרה, ופשוט מטייחים את הכל. מדובר על אוכלוסייה מסוימת, או שזה כל הגילאים מכל האוכלוסיות? על מי מדובר? מי אותם נהגים? מדובר פה... מאיפה הם מגיעים? הם מגיעים במזרח העיר. הם באים לי פה, בני מיעוטים, עומדים שם ולוקחים אנשים, הם לא מוניות בכלל, אני מדגיש עוד פעם, זה לא מונית, זה טרנזיטים לכל דבר. יש פה גם סכנה ביטחונית. אמת? אנחנו לא נתאמם, יכולים להעמיס פה רכב בישראלים, להיכנס איתו לאיזה כפר,
טוב, אני יכול להגיד לך, אני התכוונתי שהנושא הזה של השרה אני בדיוק מקבל כאן הודעה, אני בדיוק מקבל כאן הודעה שתטפל בכל הנושא הזה. אני בדיוק מקבל כאן הודעה שצופים בנו במשרד התחבורה עכשיו, גורם בכיר מהמשרד שצפה בדברים שלך, והנושא הזה נבדק. הוא כבר כותב לי, אנחנו בודקים את הדברים ואת הטענות. אז אני מקווה שאולי באמת ככה, מבחינת הדבר הזה, אנחנו נוכל לבשר בשורה חיובית. הדבר הזה על פניו נשמע מעבר לעבירה על החוק ופגיעה בפרנסה שלכם, גם משהו שיש לו קונוטציה ביטחונית, חס ושלום. לכל הרשויות, משלמים תחנה, משלמים לעירייה על המקום הזה, זה לא בא מאליו כל הדבר הזה. אנחנו משלמים את כל המיסים, אנחנו מקווים, כמו שאומרים, לתשובה נאותה לכל הסיפור הזה, שיתפלו בכל זה. לא שיחכו, כמו שאומרים, שיתפתח פה איזה אלימות מצד הנהגים, כי זה בכל זאת פוגע בפרנסה שלהם. בסדר גמור. יוסף בן עמו, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לך, ידידי. אנחנו מקווים שהבעיה הזאת תיפתר. אני גם מקווה, ואני מקווה שגברת השרה מקשיבה לנו ותעשה את כל מה שביכולתה. בעזרת השם, תודה רבה ששוחחת איתנו. כן, ואנחנו רוצים כבר מיד לקרוא לאורח הבא שלנו, ובאמת צופינו היקרים, אני יכול להגיד שמשרד התחבורה צפו בנו, גורם בכיר מהמשרד שאמר שהנושא הזה על פניו נשמע משהו שצריך לבדוק אותו. נקווה שתהיה באמת בשורה חיובית. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד צהריים טובים למי? משה. משה, שלום, נעים מאוד. שלום. ואני הבנתי ככה שנושא נגיף הקורונה מאוד מדאיג אותך. מעניין אותי. מעניין אותך, אז בוא, כן. בוא תספר לנו, ננסה להתעניין ביחד. לא, פשוט על הקורונה ידוע עכשיו שזה וירוס נגיף מתוצרת אדם, תוצרת אנושית, שהנדסו אותו במעבדה של סין. זה יש טענה לכאורה שזה נגיף שמהונדס, אין לזה שום הוכחה. כן, אין שום הוכחה, אבל הפרס נובל לרפואה בצרפת אומר שהוא נגיף עם רטרווירוס, רוטווירוס, שבו הדביקו חלק מהסידה. לא חשוב, אבל בקיסור זה הזמנה של הרשויות בארצות הברית לסין על מנת שיעשו חיסון נגד העץ. ובגלל זה היה סנטורים שביקרו במעבדה וראו שזה לא בטוח. אז רגע, מה הטענה שלך? אתה חושב שהנדסו וירוס? לא, לא חושב, זה לא טענה. אוקיי. זה פשוט משהו שבגלל שהוא מהונדס, אז הוא מאוד חדש. אבל אין שום הוכחה שזה מהונדס. מאוד, כן. יש כאלה שבכלל טוענים שזה הגיע מבעלי חיים, זאת ההשערה הרווחת. לא, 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 זה, זה לא, זה לא זה. ארגון הבריאות העולמי כרגע סבור שמדובר בהתפרצות שהגיעה מן החי, וגם על זה כרגע אין הוכחה, זה נגיף שהוא עדיין במחקר. טוב, לא, לא משנה, אני אומר את זה באופן כללי, כדי לדעת איפה הדברים עומדים. אבל המחלה הזו מסוכנת כמו שהיא מסוכנת. אתה באופן אישי מתגונן? היא מסתירה כל המחלות האחרות. יש השפעת, יש המחלות לב, ועל זה לא מדברים בכלל. למה כמעט לא? לא מדברים בכלל. כל הפוקוס זה על קורונה. אבל מן הסתם, שיש לך חצי מיליון הרוגים בעולם, אז יש, יש מחלות, סיבה כדי לדבר על דבר כזה. המחלות גם הם, אחרות, הן גם עושים נזק. אבל הן מוכרות. יש נגיד שהוא חדש כרגע. הן מסוכנות גם. אז הייתי רוצה שישימו דגש גם עליהן. סך הכל קורונה זה מחלה מסוכנת. אתה אומר צריך לדבר על מחלות נוספות. על השאר לא מדברים ולא חסר. בסדר גמור. תודה רבה ששוחחת איתנו. נושא הקורונה הוא ללא ספק נושא מעניין. מעניין, כן. המשך יום טוב, אדוני. תודה רבה שהיית איתנו. כן, אז נושא הקורונה עדיין נשאר איתנו. כמובן, אנחנו גם לנוכח עדכונים ודיווחים ממש בשעות אלה שמשרד הבריאות רוצה לצמצם חזרה את הגבלות ההתקהלות ל-19 אנשים.
מה שאומר שבעזרת השם עדיין אפשר להתפלל במניינים. אנחנו מקווים שהדבר הזה עדיין ימשיך, וכבר אנחנו רוצים פה לצרף את האורח הבא שלנו. צהריים טובים, אנחנו אומרים למי? שלום וברכה, קוראים לי בן ישראל סלע. בן? בן ישראל. בן ישראל, כן. וגם בחרתי להשתתף ברעיון הזה, כי אמא שלי מאוד אוהבת הערוץ, אז... איזה כיף. אולי... מי זאת אמא שלך? פאינה. פאינה? אז דש. אמא שלי לאמא. אוהב אותך, שהשם ייתן לך. בוא ספר לנו, בן, מה אתה עושה בחיים? אני אומן רחוב, מוזיקאי, ו... על מה אתה מנגן? על תופים, דליים, וגם אחרי, אחרי ש... איפה הכלים? היית עושה לנו איזה הופעה קצרה, אולי יותר מאוחר. אולי כן, שאני לא אפריע. יפה, אז, יפה כן. מאוד. אז בתקופת הקורונה, אני מאמין שגם לך הייתה הבעיה של תעסוקה, פחות אנשים ברחוב, פחות קהל. כן, אתה צודק. הקצב של האנשים קצת ירד, אבל עדיין, ברוך השם, מה שהשם נותן, תודה רבה. אומרים תודה. וגם שמח שאני כן יכול לחיות ממה שאני אוהב, גם בתקופה הזאת. אתה בעצם מתפרנס מהופעות רחוב. כן. ומקווה שיהיה שינויים אמיתיים ולא רק דיבורים באוויר וששום דבר. מה, איזה שינויים? למה אתה מייחל? איזה שינוי? אני חושב שאני כאילו לא, כבר לא בוטח בממשלה ובכלל כל הדברים שרואים בתקשורת. מה גרם לך לאבד את האמון? אני חושב שגם ראית את זה עכשיו, שאת, היה עכשיו תקופה שהעם היה צריך את העזרה ו... לא כל כך עזרו, גם מה שהם נתנו בפעימה הראשונה, שנייה, שלישית. לעצמאים? כן. אתה קיבלת? אני קיבלתי, אבל זה מה זה, לא עזר בכלום, זה לא, זה באמת בדיחה. כמו שאתה רואה שלמשל במקומות אחרים בעולם, שהרבה יותר עזרו, למשל ב... איך קוראים למקום הזה, ליד אוסטרליה. ניו זילנד? כן. שם, נכון, בניו זילנד היה סגר מוחלט של 7 שבועות. אבל נתנו להם שם 80% מהמשכורת, זה באמת עזרה. אבל שוב פעם, בניו זילנד היה סגר של 7 שבועות. זה מה שאתה היית מוכן לעמוד בו? אבל אנחנו לא היה פה אפילו 48 שעות של סגר מוחלט. אני לא יודע מה איתך. אז צריך גם להסתכל על התמונה הכוללת. אני הייתי חודשיים בבית והיה כל היסורים. מבחינת מדיניות של ממשלה, מלבד ליל הסדר, לא היה סגר מוחלט. היה הגבלות תנועה. בניו זילנד, 7 שבועות אנשים היו ספונים בבתים שלהם. הגבולות נסגרו מבחינה הרמטית, פנימה והחוצה. וחשוב לציין שהיום אין קורונה בניו זילנד. יכול להיות שזה אולי זה היה איזשהו פתרון? אני לא יודע מה איתך, השוק פה במחנה יהודה היה סגור איזה חודש. זה לא סגר? זה אבא של הסגר. זה הגבלות. אני מדבר על סגר שאסור לצאת מהבית לאזרחים. בסדר, אני... אסור, נקודה. מבחינתי, הגבלה וסגר זה אותו דבר. כל עוד בן אדם לא יכול לצאת ולהתפרנס ממה שהוא אוהב, ואני חושב... אז איך אתה חושב שצריך לטפל בקורונה? הנגיף איתנו 600 ומשהו נדבקים ביום, וזה עולה ועולה? אני... נפטרים? מה, איך צריך? יש הרבה שחושבים כמוני, שכל העניין הזה של מה שהם מדווחים בתקשורת על דיווחים של המדבקים והכל, זה בכלל לא תואם את המציאות. אז מה, זה בעצם קונספירציה? אני כן, אני מעלה, אם אתם רוצים לקרוא לי קונספירטור, אז כן, שזה כל העניין הזה של הסדר עולמי חדש, שמי ש... המציאו נגיף. מי ש... יש את העניין הזה, אני לא אכנס לזה עכשיו, סדר עולמי חדש, מי שרוצה, הכי קל זה לא לחשוב ככה מה שאומרים לך מהתקשורת, שגם כל התקשורת בעולם זה גם שלהם, שזה המשפחות העשירות בעולם שהם שולטים בעולם והממשלות שלהם, וגם... בהחלט סברה מעניינת, יכול להיות שחצי מיליון אנשים נפטרו מסיבה לא ברורה. זה לפי הדיווחים שלהם, כמו שהיה עכשיו, אוקיי. שאחד שזיכרונו לברכה פרסמו שנפטר מקורונה, ואימא שלו בעצמה אמרה שזה לא, זה בגלל שהיה איזשהו מעבר. נגיד שבודקים אותו, ולעיתים אתה יודע שיש אנשים עם מחלות רקע, או סיבוך כתוצאה ממחלה, כן.
לפעמים גם סיבת המוות היא לא חד משמעית, ואנחנו צריכים לאחל בסופו של דבר לבריאות איתנה לכולנו. תודה רבה ששוחחת איתנו, ושוב פעם, דש לאמא יקרה, מקווים שהיא נהנתה, ולאבא כמובן, שהם נהנו מהרעיון שעשינו איתך. אין עוד מלבדו, עם ישראל חי, עם ישראל תהיו חזקים. חזקים תמיד. תודה רבה ששוחחת איתנו. ואנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן עדיין, בכניסה לעיר בירושלים. יישארו עמנו. כל העם, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן עדיין בכניסה לעיר בירושלים, ואיתנו כבר נמצאת האורחת הבאה. יש לה שם מיוחד, צהריים טובים. למי אנחנו אומרים? הלל. הלל? לא הלל. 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 איזה קטע, איזה שם, כל כך יפה. מה, ספרי לנו קצת על עצמך, מאיפה את, מה את עושה? אני כרגע בביקה, המקום הכי יפה בארץ. לא, ירושלים. לא, הביקה. לא, לא, ירושלים. לא, הביקה. ירושלים, כן, ו? ואני לומדת שם, מקום באמת מקסים, חם אבל מהמם. חם אבל מהמם. כן, וכיף, עושה כיף בעיקר. עושה כיף תקופת הקורונה, עברת שם בביקה? כן, היה... הקורונה הגיעה לביקה או התייאשה בדרך? חצי, קצת היה לרחוק, אבל בסוף הגיע. יפה, יפה, יפה. והבנתי שיש לך איזושהי בעיה עם איך שהנוער הישראלי נתפס. יש כאלה שאומרים שהוא נוער שהתקלקל ולא עושה מספיק ולא תורם מספיק. את מסכימה איתם? חד משמעית לא. כאילו, אני חושבת שהנוער היום מחפש קצת מעבר, ופשוט לאנשים קצת קשה להכיל את זה, כי הם מה, מה למשל? על... מה זאת אומרת מעבר? פעם לא, לא חיפשו? לא יודעת, נראה לי פעם היה פחות מודעות לזה. מחפשים יותר מעבר, מחפשים יותר עומקים, יותר לגעת. ואנשים לא בהכרח מקבלים את זה. יש לך איזושהי דוגמה ספציפית? אם יש לי דוגמה. לא יודעת, אני... במה היום הנוער כאילו... מתעסק נניח שהוא לא התעסק בעבר? אני יש... חושבת שתמיד, תמיד היה בלגן. תמיד. בסוף זה נוער, וזה גיל, גיל ההתבגרות, וזה מורכב. אבל היום גם יש לזה יותר מודעות. שיותר, כאילו, זה פחות בלגן. יותר נראה לעין, כאילו, נוער שוליים. יותר, כן. עכשיו, אני חושבת שלא כולם מקבלים את זה על הצד הנכון. ומה עם הטענה שפעם לנוער היה יותר אכפת מהמדינה? למשל, אחוזי מוטיבציה לשירות קרבי ירדו, טוענים שהנוער לא מספיק מתנדב ותורם ועוזר. מה עם הטענות האלה? אני חושבת שברגע שיתפחו באמת את הנוער ושהוא יהיה במקום יציב, הוא ירגיש צורך ורצון ושהוא במקום יציב כדי לתרום. מה מונע ממנו יציבות? לדעת דווקא היום המדינה בתקופה הכי יציבה שהייתה אי פעם. זה לא כבר הדור שייסד את המדינה והיה במלחמות מאוד מאוד קשות מבחינה ביטחונית כמובן. דווקא היום אני חושב שהמדינה יחסית כן יציבה. המדינה יציבה. אני חושבת שהנוער, שוב, הוא פשוט נראה לי מחפש אולי קצת קו אחר. לא כי המדינה לא יציבה, כי הוא מחפש. יכול להיות שהוא פחות ערכי פשוט? יכול להיות. שיותר מעניין אבל... אותו ההנאות והריגושים והגשמה עצמית. א', זה הגיל. זה הגיל לגמרי. אני יודעת שזה הגיל שלי עכשיו להיות שם. בגיל 30 אני לא רוצה להיות בתסביכים של נוער, כאילו של... אתה מבין? זה הזמן שלי עכשיו. אז כן, מה, אז... מה, תנו לנו. לגמרי. תנו לנו ותחבקו את זה. תחבקו את זה. טוב, בסדר. אז הלל, תודה רבה ששוחחת איתנו. ואנחנו מאחלים לך המון המון בהצלחה. תודה רבה. ואם מישהו בטעות קורא לך הלל, ניכנס בו. תני לו מבט כועס. בסדר? זה עובד. תודה רבה לך. בשמחה. יפה מאוד. אז בהחלט הנוער הישראלי זה משהו שאנחנו מחבקים ואוהבים, וככה נהנים תמיד לדבר ולשמוע. ואנחנו כבר רוצים להגיד שלום לאורח הבא שמצטרף אלינו. אנחנו אומרים צהריים טובים למי? אוראל. אוראל. קרוב לזה. כן, בוא ספר לנו. מה אתה עושה? מאיפה אתה מגיע אלינו? איפה עצרנו אותך? באמצע מה? אני גר ביישוב שנקרא סנסנה. זה בדרום הר חברון, ליד באר שבע כזה, מיתר. נכון, יש שם מוצב צבאי, נכון? היה שם, כבר אין. ומה קרה לו? ביליתי בו כמה רגעים. עכשיו הוא יישוב. עכשיו הוא יישוב. וואו, יפה, יפה. רגע, ובאיזה שנה זה כבר הפך להיות אישו? לפני 21 שנה. לא, אז כנראה מתבלבל, כנראה היה מדובר באיזשהו
לא משנה, הכל בסדר. אז באמת אתה גר ביישוב, בדרום הר חברון, בארצנו היפה. אני יכול לשאול אותך מה, איך שגרת החיים שלכם מתכנסת לנוכח אירועי טרור שקורים שם על ידי ערבים? זהו, סנסנה ספציפית זה כאילו, זה לא, זה בצד הישראלי, כאילו אנחנו לא, זה לא ממש בשטחים. הכל ישראל. דוגרי. בצד הישראלי, זה הכל. אוקיי. אבל, אז כאילו אנחנו לא ב, זה לא... ובכבישים שאתם גאים, הולכים, לא נתקלים קצת באבנים? לא באמת. אוקיי, יפה, אז אתם כרגע לא ממש חווים את זה, שזה נכון. בשורה חיובית. מה מעסיק אותך בימים אלה? אני לומד בישיבה בצפת עכשיו, אני פה בדרך לישיבה. לפני צבא? לפני צבא, מתגייס באוגוסט בעזרת השם. בעזרת השם, לאן? כן. לא יודעים עדיין, כנראה גבעתי. כנראה גבעתי? כנראה גבעתי. אני גם הייתי בגבעתי. יאללה מגניב. אתה רוצה להיות בסיירת צבר? נראה, לא יודע. זה לא גדוד, זה סיירת. סתם, אני צוחק. אז קודם כל, לפני הכל, המון המון בהצלחה בשירות הצבאי, ויפה שגם בעזרת השם תזכה להיות לוחם. בדיוק עכשיו אנחנו סיימנו פה שיחה עם מישהי שהיא גם בת גילך, ושאלתי אותה האם היא חושבת שהנוער הוא פחות ערכי. ואחד הדברים שאמרתי לה זה שכרגע הנתונים של מוטיבציה לשירות קרבי נמצאים בשפל של כל הזמנים. זה נתון שאתה מכיר אותו? ויותר מזה, אתה מרגיש את הנתון הזה בקרב החברים שלך? אז בואי אני אגיד לך, בקרב החברים שלי לא, כולם קרביים טופ, גם מאיפה שלמדתי ביסודי, תיכון, החברים שלי מהיישוב, גם בישיבה, כולם ממש בעניינים. זה נראה כאילו גם הנקודה שאולי קצת הייתי רוצה לנסות לפתוח, זו בדיוק הנקודה הזאת, ולא רק לנוער, אני חושב לכולם ממש, להיפתח כזה שאנחנו פה ביחד. יותר חיוכים, יותר, בהכי הכי פשוט, להיות יותר, יותר מאוחדים, פחות פילוגים. עם ישראל. פחות, עם ישראל, חד משמעית, עם ישראל. מה מפלג אותנו כל כך? סתם, או בכלל, אתה יודע מה? אני לא בטוח שאנחנו כאלה מפולגים. אני לא מרגיש את זה. זה הכל בראש. זה שטויות. יכול להיות שיש מישהו שדואג להגיד לנו שאנחנו מפולגים? אני לא הייתי רוצה ללכת את זה. שנהנה מהפילוג הזה? כשאומרים אמירות כאלה, בסוף מה שיוצא זה רק ש... כשאומרים אמירות כאלה, בסוף כל מה שקורה זה רק מוסיפים עוד כעס ועוד פילוג. מה זה משנה? אם מישהו עושה את זה, זה הפסד שלו. אנחנו, הקטע שלנו, בוא, אני, בסדר, אני לא... גם אם תעצבן על מישהו, למי זה יעזור. אז אני בעד רק בוא פשוט, אתה יודע, אני ואתה וכל מי שפה מסביבנו, בוא ניפתח אחד לשני בקטע טוב. אני ואתה נשנה את העולם. לגמרי. יפה, יפה מאוד. אז לפני שאנחנו נפרדים לך, אני רוצה ככה באמת לשאול אותך, בגלל האווירה החיובית שאתה מצליח להשרות פה, מה אנחנו באמת יכולים לקחת על עצמנו ברמה החברתית? משהו קטן כדי לצלוח את התקופה הלא פשוטה שאני חושב שאין עוררין שאנחנו עוברים כרגע. תראה, אני יכול לתת לך עכשיו איזה נאום, כאילו. לא נאום, אני רוצה משהו פרקטי, פרקטי, הכי פרקטי. שכל מי שרואה אותנו, ותדע לך שרואים אותנו לא מעט, יכול לקחת על עצמו בכדי להקל על האחר. הכי פרקטי, להגיד שלום. ולחייך. להגיד שלום ולחייך אחד לשני. אתה רואה מישהו ברחוב בדרך כלל, או שזה קרב מבטים כזה, או ששניכם משפילים מבט. מישהו אומר לך שלום, אתה לא עונה לו, אתה בכלל לא עונה לו. לא צריך סיבה להגיד שלום למישהו. להגיד שלום, אנחנו חברים. לקחתי. אז אני רוצה להגיד לך שלום. מאור פנים. יפה, איך מאור פנים? לא, אני אומר כן, להיות במאור פנים אחד לשני. אז אני רוצה להגיד לך שלום, והרבה הרבה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה ששוחחת איתנו. אז יאללה, לקחנו על עצמנו, נחייך אחד לשני. להגיד שלום ברחוב, גם אם אנחנו לא מכירים, הכל בסדר. ואנחנו רוצים כבר להגיד שלום פה לאיש יקר, שנמצא פה לא מעט באזור הזה, דוב, נכון? באמת, זוכר באמת. זוכר טוב? כן. אז ממש שכאן מאחרינו יש עמדה, עמדה מאוד מאוד חשובה של חב"ד, כן. להנחת תפילין, וזה בעצם מה שאתה עושה יום-יום. יום-יום, נכון? הבסיס יומי. אתה מגיע לכאן ו... אחד הדברים שאני הכי אוהב לראות בעמדה הזאת, ותכף אני אתן לך באמת את הבמה להרחיב על זה, שפה ספציפית, יותר מכל עמדה אחרת, אנשים פשוט ניגשים, מניחים, לא צריך לא לשכנע אותם ולא לבקש מהם, ואפילו לא לעזור להם. פשוט מגיעים ועושים את זה, כמו שיש ברזייה, ואנשים מגיעים ולוגמים מים, פה לוגמים יהדות ומצוות. אז באמת יישר כוח. אני רואה שפתחת משהו, אתה רוצה לספר לנו? האמת שאנחנו אוטוטו, בחג הגאולה של הרבי הקודם מלובביץ'. היום הפטירה שלו, ג' תמוז, נכון? ג' תמוז, זה קשור עם הרבי שלנו, כן. הרבי הנוכחי.
ולא רק, כמו שהזכרתי, היה עניין של פעם הקודמת שדיברנו, יהושע עצר ביום הזה את השמש, בגימל תמוז, והוא אמר, שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון, והיה מלחמה בין עם ישראל ללא יהודים, ובעצם בזה שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא לעצור את השמש, הוא רצה שהשמש לא תשקע, ואז הם ימשיכו את המלחמה באור יום. זה גם נס בפני עצמו, שבעצם האם היה פה עניין של שידוד מערכות הטבע, לא היה שידוד, כן? זאת אומרת, כי יש הרי גלגלים שמסתובבים, מהלך של הגלגלים, כוכבים וזה. הרבי שואל על זה, האם היה כן שידוד מערכות הטבע או לא? כן. והאמת שבשיחה הזאת לא למדתי אותה השנה, אני צריך לחזור אליה עוד, אבל זה בעצם ביום הזה, גם באותה פרשה, זה היה פרשת קורח, אז פרח מתי ארון ויוצא ציץ ויגמול שקדים, שקורח חלק על הכהונה, אז כתוב בפרשה שמי שהקדוש ברוך הוא יבחר בו, המתה שלו יפרח. אז אצל אהרון הכהן לא רק שהמתה שלו פרח, אלא גם היה פרח, כן, היה שם פריחה וגם יצא שקדים. והשקדים זה הדבר שהכי מהר גודל, בכל הפירות זה הדבר שהכי מהר, תוך 21 יום, אבל פה היה שזה בין לילה. אז היה למעלה מהטבע בטבע. גם אנחנו יודעים שהברכות של הכהנים, שהם מברכים את עם ישראל, זה ברכות שהן למעלה מהטבע מתוך הטבע. מה העניין בזה שלמעלה מהטבע בטבע? הכוונה היא שבעצם כל יום אנחנו גם כן, אנחנו אומרים במברך השנים, רפאנו, כן? יש 12 ברכות נמצאיות ב-18, בעמידה, שזה סדר בקשת צרכיו של אדם. בימי חול, נכון, לא בשבת. בשבת יש לנו קצת ברכות, וגם כן צריך שיהיה 100 ברכות בכל יום. ידוע שאצל דוד המלך היה מגפה, אנשים מתו, אבל בזה שהוא הציל, המגפה הלכה בזה שהוא סידר שיברכו 100 ברכות בכל יום. בכל אופן, הברכות נמצאיות, למה אנחנו מברכים אותם? הרי בראש השנה וביום כיפור אנחנו כבר אומרים אותם, מבקשים גם באופן כללי וגם באופן פרטי את כל העניינים. אז למה בכל זאת אנחנו מבקשים את זה? למה? אלא שבאמת כל יום יש בעצם כתוב שאדם נידון בכל יום, ובזה שאדם מבקש את הברכות האלה, מבקש מהקדוש ברוך הוא, וכמובן למה הוא מבקש את זה? למה הוא מבקש רפאנו? הוא מבקש שבעצם שהוא יהיה בריא ויוכל לעבוד השם, כן? זה לא בשבילו עצמו. נכון שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הבחירה ושם אותנו פה בעולם הזה, כן? אנחנו כמו עבדים. אבל למה כל העניין הזה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שיהיה לו דירה פה בעולם, שנגלה אותו בעולם. דוב, אנחנו כל שמחים על הדברי חיזוק שלך, ואני רוצה רק באמת ככה לסיום לשאול אותך. אנחנו לצערנו נתקלנו בכל מיני מקומות שהביאו התנגדות להקמת דוכני תפילין. מה אתה חושב על הדבר הזה? אני חושב שיש כזה לשון בתורה, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, ורק צריך לעשות, ורואים את הצמאון של האנשים, כמו שאתה אמרת בעצמך, שרוב רובם של האנשים אפילו באים מצד עצמם להניח תפילין. ואני אתן לך סיפור, דוגמה שאתה מדבר. סיפור קצר, קצר, כי אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. כן, היה פה בן אדם שמחלק עיתונים, כן. וכמה פעמים בימי שישי דיברתי איתו שיניח תפילין. והוא אמר לי לא, וזה, ואמר איזה מילה שלא קשורה, לא משנה. אבל עם הסבלנות וזה, והיו גם בילדים צעירים בן 13 וזה, שגם ניגשו אליו להניח תפילין, קצת נבהלו ממנו. אבל הפעם הזאת, יום שישי, הוא אמר, לא, אני בא לבד להניח תפילין. אז ככה שרואים שהפעולות הן קורות, וחזקה לתעמולה שאינה חוזרת ריקם, וכולם יש להם את העניין. כל יהודי, ליבו ער לתורת ישראל. נחזור את הפתגם של הרבי הקודם. הרבי הקודם פעל ברוסיה על הפצת יהדות, כן? ובעצם ללא חטא אסרו אותו, גם הוא קיבל מכות שם במאסר, ואפילו הוציאו לו נשק ואמרו לו, תשמע, אנחנו הולכים להרוג אותך. הוא אמר, הצעצוע הזה לא מאיים עליי, זה מאיים מי שיש לו הרבה אלילים ועולם אחד. אותי, שיש לי שני עולמות, זה לא מפחיד אותי. ומה, אני רוצה רק לסיים הפתגם שהוא אמר, לא אותי בלבד גל הקדוש ברוך הוא בית תמוז, כי אם גם את כל מחבבי תורתנו הקדושה, שומרי מצווה, וגם את אשר בשם ישראל יכונה, כי כל איש ישראל, מבלי להתחשב עם מצבו הפרטי בשמירת וקיום המצוות, ליבו תמים עם השם ותורתו. במפיק מרגליות. תודה רבה, תזכו למצוות. תודה רבה, תזכה לעשות. אני מאוד שמח לפגוש אתכם. תזכה להמשיך לעשות. ותעשו הרבה חיל כל הזמן, לגלות הקדוש ברוך הוא בעולם, מעשים טובים, בעזרת השם, משיח יבוא,
עם כל דבר אמן. טוב שאנחנו עושים. אמן, אמן. תודה רבה דוב ששוחחת איתנו. שיהיה לך המון המון בהצלחה. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו נמשיך ונהיה איתכם כאן, כל העם, בכניסה לעיר ירושלים, בירתנו האהובה והנצחית והיחידה. שערו עמנו. כל העם, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן בכניסה לעיר בירושלים, ואיתנו כבר נמצאת האורחת הבאה. צהריים טובים לגלית, מה שלומך? צהריים טובים. הכל בסדר? ברוך השם, בסדר גמור. מאיפה את מגיעה אלינו קצת שזופה? היינו בטיול ככה על מנוחה משבת בים המלח, וכרגע אנחנו פה בירושלים. במקום הנמוך ביותר בעולם. נכון. שהוא נבחר לאחד מהאתרים שנחשבים פלא בריאה בעולם. לגמרי. יפה, אז נהניתם, הכל היה בסדר, שמרתם מעצמכם. ברור, ברור. יפה מאוד. אז בואי ספר לנו ככה, במה את מתעסקת בחיי היום-יום? אני רכזת גיל השלישי. איפה? שזה בגבעת שאול, שזה עכשיו, אני חושבת, האוכלוסייה הכי חשובה שיש, שצריך לתת להם כמה מאיזה שיותר. מאיזה בחינה היא הכי חשובה שיש? לאור המצב, אנחנו אחדות ישראל, אני אמרתי שהנושא שלי זה אחדות ישראל, כי באמת אני מניע שעם ישראל הוא כוח חזק ביחד. זה האחדות של העם מאוד חשובה לך. נכון. מה את עושה בשביל זה? שתדלת לעשות כמה שיותר חיבורים. במילה פשוטה, חיבורים. תספרי לנו על איזה חיבור שעשית. אני יכולה להגיד על, במקרה, על גולן אזולאי המדהים. שבימי הגולר. כן, הוא שר אצלנו בערוץ לא מעט. וזה באמת יצא לי ככה מהשליף. שבימי הקורונה שהקשישים שלנו היו ככה בבידוד, הוא נתרם וככה הרים אותם. במשהו קטן, פשוט. אני חושבת שכל אחד, וגם אני במיוחד, אנחנו דוגמה האישית הראשונה, שיקח משהו קטן, קטן, לא צריך הרבה, קטן, קטן, באתי בבוקר, עשיתי משהו, חושבת, זה מה שאנחנו צריכים לחשוב. יפה, יפה מאוד. אז זאת אומרת, כל אחד יכול באמת לקחת על עצמו איזשהו משהו קטן. אני ראשונה, זה טובה תחדור. את הראשונה. מה לקחת על עצמך? ברמה האישית, אפילו לילדים, ככה, בקטנה, היום, לראות מה שלום הילדים, להגיד להם, תעשו משהו טוב, משהו טוב לכם. אבל הילדים זה פחות אחדות עם ישראל. ואז זה עובר, זה מתפשט. אני מאוד מאמינה בזה. אני מאמינה שכל מה שקורה לנו הוא לא סתם. ומה שקרה זה אך ורק בשביל זה. במסגרת הפעילות החשובה שאת עושה עם הגיל השלישי? אנחנו עושים בגנים הציבוריים. אני מזמינה את כולם. גם גבעת שאול וכל הגנים, בואו לגנים. גיל השלישי, צאו מהבית, בואו לגנים. כמובן, בכל הנהלים הכתובים, אבל אנחנו בשבילכם. יש כל מלא פעילויות. חברים, בואי ספרי לנו על איזשהו משהו מרגש שקרה לך ככה עם הגיל השלישי. איזשהו סיפור ככה שנגע לליבך בצורה יוצאת דופן. יש אישה שאני לא אקוט את שמה, שהיא... אין לה כל כך משפחה. אישה מדהימה. שאני יותר שואבת ממנה מאשר היא נותנת לי, וזה אחדות עם ישראל, שבימי הקורונה הייתי צריכה להתקשר אליה כל פעם לראות מה הייתה. והיה יומיים שככה לא כל כך השגתי, יום אחד שלא השגתי אותה וזה הלחיץ אותי, אבל בסופו של יום כשראיתי אותה זה עשה לי וואו, ואמרתי וואלה, זה אנחנו צריכים תמיד לשמר ולשמור. אני חושבת ש... הניסיון הגדול שלנו זה באמת הקורונה, זה עשה הרבה דברים מרגשים. יפה מאוד. אז אנחנו לא נעכב אותך. אחלה. את צריכה לרוץ לרכבת. אז אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה ששוחחת איתנו. עם ישראל אוהבת אתכם, גיל השלישי, באו לגנים, תצאו כמה שאתם יכולים. בעזרת השם. כל הכבוד לכם, יישר כוח. תודה רבה לך, שיהיה לך המשך יום נפלא ומוצלח. אז כן, אנחנו ככה ממשיכים לשוחח איתכם, הבמה היא שלכם כאן בכל העם, וכבר אנחנו רוצים להגיד צהריים טובים לאורחת הבאה שלנו שמצטרפת אלינו. שלום שלום, למי? שלום, שמי אלכסנדרה דנציג. אלכסנדרה, נעים מאוד, מה שלומך? בסדר גמור. ואנחנו תופסים אותך באמצע מעם? אני מחכה לחברה, אמורה לבוא עוד רגע. חברה כזאת שלא ראית הרבה זמן עקב הקורונה? אני לא יודעת, בדרך כלל אני לא מאחרת, אבל אני דווקא שמחה שאיחרה היום. כדי שתוכל לדבר איתנו, שתוכלי לדבר איתנו. איזה כיף, כיף לשמוע. אז מה ככה מעסיק אותך בחיי היום-יום שאת רוצה להציף? אז אני סטודנטית בבצלאל, ו... מכללה לעיצוב ואומנות, גם הנדסה, נכון? לא הנדסה, אבל ארכיטקטורה. ארכיטקטורה, אוקיי. כן, ואני אולי אצגת כזה את הקול של הסטודנטים. אני רוצה להעלות את עניין הדיור.
אני חושבת ש... דיור? כן, דיור בירושלים ואולי גם בארץ כולה. אני חושבת שכל מי שמתחיל ללמוד בכל אקדמיה ולא רוצה לגור עם ההורים נתקל בזה, זה עניין מאוד טעון, אבל זה מאוד מאוד משתנה עכשיו עם הקורונה, ו... קורה משהו מעניין מאוד, לפחות בירושלים. מה קורה? בואי ספר לנו. כן, אני ציפיתי להגיד לך את האמת, שהמחירים של הדירות קצת ירדו. חלק מבעלי הדירות בעצם לא לקחו שכר דירה חודשי. לי זה לא קרה, אבל זה לא משנה. וזה היה נחמד, אבל ציפיתי גם שבכללי ירדו קצת המחירים, אבל זה לא קרה. מה שקרה זה שיצאו הרבה מאוד דירות חדשות לשוק, דירות שהן Airbnb. זה דירות שלא מתאימות לזוג כי הן קטנות מדי, אבל הן יותר מדי יקרות לסטודנט שיזכור אותם ויגור לבד. אוקיי. Okay. וזה לא כל כך השפיע על מחירי השוק. ונתקלתי עם זה שסטודנטים נתקלו עם זה שהם צריכים לעזוב את דירות השותפים ולעבור להורים, כי אין להם פרנסה, נגיד המסעדות נסגרו וכל מיני אז כאלה. אז מה בעצם קרה כן, פה? סטודנטים עברו להורים... המחירים לא השתנו. בעצם הדירות היו ריקות, אבל המחירים לא השתנו. המחירים לא השתנו. המחירים לא השתנו. אני לא יודעת איך זה הגיוני. המחירים לא השתנו. זה נוגד את דפוס החשיבה הכלכלית. הסטודנטים איבדו פרנסה והיו צריכים לחזור להורים, אבל עכשיו צריכים לסיים סמסטר, להיות בירושלים נגיד. הם חזרו לדירות. הם לא חזרו לדירות, אין להם כסף. בצלאל עשה שיתוף פעולה עם אברהם הוסטל, שסטודנטים יכולים לגור שם חודשיים, בעצם בעד התנדבות או אמנות כלשהי שהם עושים במרחב, אבל זה פותר רק לחלק מהסטודנטים את הבעיה. אין עבודה, אבל צריך להמשיך לזכור איכשהו דירות, והמחירים של הדירות לא יורדים. זה איזשהו מעגל של קושי שדיברנו עליו לא אחת כאן אצלנו בתוכנית, שבעצם מדובר על הסטודנט שהיה מלצר במסעדה או בבר, איבד את העבודה, והיום, בגלל הקושי הכלכלי, אז החזירו רק חלק מהם לעבוד, כי צמצמו את היקף הפעילות במסעדות ושאר המקומות שבדרך כלל סטודנטים עובדים, מקומות אבטחה. אז בעצם אין לו כסף עכשיו ללכת ולפרנס את המקומות בילוי האלה. בעצם נוצר פה איזשהו מעגל שהוא מנציח כרגע את הקושי הכלכלי. לך אולי יש איזשהו פתרון או איזושהי מחשבה יצירתית, איך אפשר להתניע את המשק בהיבט הכלכלי מחדש? אני חושבת... אני חושבת שכדאי פשוט לדבר על זה יותר אולי. אני משערת שיש הרבה אנשים שהם מנותקים קצת ולא כל כך מבינים, אולי כשסטודנטים, בעלי דירות שרוצים רק אולי לקבל את הכסף. אני לא יודעת, אני לא רואה כאילו מין פתרון יותר טוב נגיד ממה שבצלאל עשו, אבל... אני כן מאמינה בזה שאם יש בעיה ומעלים את הבעיה הזאת לא פעם ולא פעמיים, לא בכך עושים מחאות, אבל כותבים ומדברים על זה, ומדברים על זה בכנות, אז יכול להיות שמשהו ישתנה. זהו. יפה מאוד, אלכסנדר, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם. אנחנו מקווים שבעיית הדיור, כמו הרבה בעיות אחרות, ייפטרו. תודה רבה לך. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחרי. אנחנו בחלק האחרון של כל העם כאן מהכניסה לעיר ירושלים. יישארו עמנו. כל העם, תודה רבה שחזרתם אלינו לחלק האחרון. אנחנו כאן עדיין בכניסה לעיר בירושלים, ואיתנו כבר נמצא אורח הבא, צהריים טובים ליעקב. צהריים טובים. מה שלומך, הכל בסדר? ברוך השם, מצוין. אני הבנתי שאתה אחד מתומכיו הגדולים של ראש הממשלה. אני מאוד אוהב את בנימין נתניהו. למה? בוא תספר לי. אני אגיד לך קודם כל שאני כבר כמה שנים כל יום מתפלל עליו כל בוקר ורושם מכתב לבורא עולם שישמור אותו. מכתב? מכתב לבורא עולם. יש לי מחברת בבית מתועדת, אם הוא רוצה יכול לבוא אליי לבית, אני אראה לו או שאני אביא לו את זה. וכל יום אני רושם שם 10 דברים שזכיתי בחיים. 1 באישה טובה, 2 בראש ממשלה נהדר ומצוין, ואני מאחל לו באמת מכל הלב. הוא רואה אותנו. וואי, שיהיה בריא, אני כל כך אוהב אותו שאני אפילו לא מתבייש להסתכל עליו. אתה מבין? זה כזו אהבה. מירת כבוד. מירת כבוד, ובאמת הוא שליח מבורא עולם אמיתי. ואני מתפלל כל יום, ועכשיו הייתי אצל הרב עובדיה יוסף, בדיוק תפסת אותי שבאתי מהקבר, והתפללתי גם על ראש הממשלה, בנימין נתניהו, שהוא יאריך ימים, אמן. הוא הביא לנו הרבה כבוד, הוא אומר לי, תרים את הראש שלך כל הזמן.
שהוא מדבר איתנו, הוא גם מסביר לנו, הוא אומר לנו, תתנהגו כמו עם ישראל, כמו עם גאה, לא כמו עם רדוף. מי אומר את זה, נתניהו? כן. מתי? אני לא זוכר. כל שיחה שלו, כל דבר, הוא אומר, חבר'ה, תרימו ראש. יש אנשים שגרים בפריפריה, שהם מודרים והם סובלים ממשהו שגם ראש הממשלה שלי ושלך יודע שהם סובלים מהם, והוא אומר שיש פערים בפריפריה שצריך לתקן, אבל הוא לא מתקן אותם כבר הרבה שנים. הוא כל מערכת בחירות הולך, והם נותנים את הקול שלו, נכון. הם נותנים את הקול שלהם בשבילו, אבל הוא לא מצמצם את הפערים האלה. אתה לא יכול להגיד שילד היום בירוחם, בדימונה, בקריית שמונה, מקבל את מה שילד בירושלים מקבל. אני לא בקיא בעניינים של הפרטים, אוקיי? אני יכול להגיד לך שאני הייתי דר רחוב, תקופה, היום ברוך השם, אני מסודר בחיים, תודה לאל, תודה לאל. והדברים האלה, ריבונו של עולם, נותן לכל אחד מה שמגיע לו. אם בן אדם נגזר עליו עושר, יזכה לאושר. אדם שהוא בעל אמונה בבורא עולם, שברא את העולם הזה, הוא חי לפי האמונה שלו. בנימין נתניהו זה עדיין לא אלוהים, עם כל הכבוד. זה שסוחטים לו את הנשמה, ועובד מהבוקר עד הלילה, כולל בלילה גם, זה כל הכבוד לו, והוא לא חייב כלום פה לאף אחד, והוא עושה לנו טובה בכלל. כן? תקשיב, אני אומר לך מכל הלב, הוא עושה טובה כל יום שהוא ראש ממשלה, עם העם הזה ועם כל התלונות שלו. הוא מאוד רוצה להיות ראש ממשלה, אני לא חושב שהוא עושה לנו טובה. אני אומר לך מה אני חושב. הוא יכול לשבת בבית ויש לו כסף, הוא יכול לחיות טוב. זה לא ספק, זו סיבה כלכלית, אבל הוא מאוד רוצה. מה הוא צריך את הכאב ראש הזה? תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך המשך יום נעים. יום טוב. ותודה רבה. כן, אז יש אנשים שמאוד מעריכים את ראש הממשלה שלנו, וגם הם צריכים לקבל במה בתקשורת הישראלית. ראיתם מה זה? הפתעה. אנחנו כבר רוצים להכניס את האורחת הבאה שלנו. אנחנו עכשיו אומרים צהריים טובים למי? צהריים טובים, שמי חני. חני? קורש. חני בקוף. קורש. בקוף. מה זה קורש בקוף? כשחמי וחמותי עלו מתימן, אז בתימן הם היו גורש. כשעלו ארצה, זה לא נשמע להם מצלצל. וקורש בקף זה מלך פרס. ואנחנו תימנים, אני לא אני, אז מגורש הפכו את זה לקורש. בדיוק, מגורש הפכו את זה לקורש. אני חשבתי לדבר על נושא שחשוב לי אישית ולעוד כמה אנשים, אבל התחרתי ואני רוצה לדבר על הזוגות הצעירים. זוגות צעירים. בכל הארץ. כן. שזה מתחיל עם הבן שלי וכל הצעירים בארץ. שכל כך קשה להם. אין, גם אני פונה למשל לראש הממשלה, למשרד השיכון, שר השיכון, לשר האוצר. מה קשה להם? לקנות דירה? קשה להם לקנות דירה. מי אמר אבל שצריך דירה? אני בחור צעיר ואין לי דירה ואני גם לא רוצה למה לקנות. למה לא? למה שלא? למה לא, כן? זוג צעיר היום רוצה לקנות דירה. מי קבע שצריך שתהיה דירה? כן, אבל היום הוא משלם 3,500-4,000 שקל. סחירות. אז מה עדיף שישלם 6-7 משכנתה? לא, זה לא 6-7, אז לכן אני אומרת... 3-4 משכנתה? לא, אז לכן אני אומרת, אם הם היו בונים דירות קטנות להתחלה, גם אנחנו ככה התחלנו, עם שני חדרים. אבל היום כל זוג רוצה 4-5. אני סיימתי עם 4-5 ילדים, 37 מטר מרובע. אבל היום, רגע, אז שנייה, רגע. אני מקבל מה שאת אומרת, אני גם בן אדם צעיר, שבעזרת השם אולי גם... בעזרת השם, אני אהיה זוג צעיר, אבל אני עכשיו... אני אומר משהו, ואני מפנה את האצבע רק אליי. אליי זה אלינו. כן. אנחנו היום דור עם עיניים גדולות, אנחנו אוהבים לצאת למסעדות, אוהבים לטוס לחול, אוהבים שיש לנו רכב וטלפון חדש. זה לא הדור שלכם שבאמת הסתפקתם בשני חדרים והייתם עם ילדים מאושרים, ובסופו של דבר גם ידעתם להסתפק במועט, וידעתם לחסוך. היום אנחנו דור שרגיל לחיות על המינוס. תקשיב, כל מה שאתה מדבר זה היה גם לפני שהוא התחתן, לפני שהרבה זוגות התחתנו. זה לא אומר שום דבר, לדעתי. נו, אז אולי אם נשנה את האורח חיים שלנו נצליח? שמע, אם אתה לוקח למשל לדוגמה את הבן שלי, אני יודעת שהבן שלי מאוד מחושב, וגם קלטי מאוד מחושבת, הם לא מבזבזים, הכל לפי המצב שלהם. אז אני לא מבין איפה פה הבעיה. היום מדינת ישראל יציבה כלכלית. אתה יודע מה? אני לא רוצה הרבה לדבר, להתווכח. אני אומרת, אני מבקשת ודורשת, לא רק אני, הרבה אנשים, תנו דירות קטנות לצעירים שיוכלו לחיות ולהסתדר בחיים. הם יסתפקו בדירות האלה, את חושבת? כרגע, כן, בשלב זה כן, לאט לאט שהם יתקדמו. ככה גם אנחנו עשינו. כן, טוב, אבל... אני מכיר הרבה חברים שאומרים לי, למה שאני אקנה 3 חדרים? אני רוצה 4-5. לא, לא. גם הבן שלי לא רוצה 3-4-5 חדרים. דירת 3 חדרים הם תנאים נורמליים, סבירים, שהם יוכלו לעמוד בזה. טוב. מחר מחתם זה עוד ילד ועוד ילד ועוד ילד, זה נורא קשה. בסדר. כל ההוצאות האלה שמסביב,
זה לא ככה. חני קורא שאנחנו לא נתווכח. אנחנו כנראה נסכים שלא להסכים, וזה בסדר גמור. אני שוב פעם אומר, חני, מהמקום שלי כדור צעיר, אני חושב שהרבה מהקושי הכלכלי של הדור שלנו נובע מהתנהלות לא נכונה שלנו. אגב, גם לגבי ההתנהלות הזאת, אם ילמדו יותר בבית ספר התנהלות כלכלית נכונה, אולי יהיה מוכן לא, אני לא יודעת מה קורה עם אחרים, אני יודעת מה קורה עם הבן שלי. בסדר גמור. דוגמה, למשל, הבן שלי מאוד חסכן, הוא מאוד מסתדרים, הם לא מבזבזים, הם חוזרים בתשובה, אין להם את כל המסעדות, הם לא אוכלים בחוץ, רק בבית. בכיפק, זה כבר סיפור אישי. אוקיי, אז בבקשה. חני, תודה רבה ששוחחת איתנו, שימשך יום נעים. וכן, נושא הדיור והנושא הכלכלי במדינת ישראל זה משהו כמובן חוזר, ואנחנו נמשיך ונציף אותו. וכבר אנחנו רוצים להגיד שלום לאורח האחרון שלנו, בנימין, נכון? כן, שלום, שלום. זכרתי נכון. כן. יפה מאוד, בנימין. אז בואו ככה ספר לנו, הבנתי שיש משהו ספציפית שאתה רוצה לדבר עליו, אפילו שקצת מפריע לך, נכון? כן. מה שמציק לי בכל התקופה של הקורונה וכל מה שהולך כרגע בתקופה האחרונה, זה ההסתה של ההסתה של התקשורת. אני איתך, כן. זה ההסתה של התקשורת נגד המגזר החרדי, וזה בא לפועל על ידי שוטרים שבאים לאכוף ופשוט מתעללים, אני קורא לזה אכזריות בצורה מטורפת. מה, למה אתה מקבל? מה זה אכזריות בצורה מטורפת? אתה רואה את האפליה שיש בין תל אביב לאזורים החרדים של בני ברק, איך שהיה את העלייה הגדולה בתל אביב, לא היה סגר, לא דיברו על זה כל כך כבד כמו שדיברו על זה שהיה את העלייה בבני ברק, העולם ראה שהחרדים, החרדים, החרדים, שזה היה בתל אביב, העולם שתק. אז בעצם אתה חושב, יותר נכון, נשמע שאתה משוכנע, שיש איזושהי אפליה בין איך שמתייחסים לאוכלוסייה החרדית לבין האוכלוסייה החילונית סביב משבר הקורונה. כן, ואני חושב גם שהעניין של האכיפה המשטרתית זה יכול להיות גם בין מפגני השמאל למפגני הימין, שבכללי הם איפה ואיפה. כן, שהם פשוט, יש להם משהו נגד הימין, נגד המסורת. מאיפה זה נובע? מאיפה זה מתחיל? אני חושב שזה מהסתות בתקשורת, שפשוט מדברים וכל הזמן מלכלכים על החרדים, על דברים שבכלל לא קיימים. כן, לדעתי אני חושב שהמגזר החילוני זה הולך על פי מה שראש הממשלה מדבר במסך טלוויזיה, אוקיי? מגזר החרדי זה יותר על מה שהרבנים. הרבנים לא תמיד יודעים כל פרט ופרט, אתה צריך לידע אותם, ולא חושב שתמיד כולם מבינים אותו דבר, כי אחרי הכל החרדים אין טלוויזיה בבית, הם לא מעודכנים בכל עלייה, בכל וזה מה שיוצר את הדבר הזה. יש לציין לשבח שכאילו אני בחשבון טוויטר שלי, אני, ויש עוד עיתונאי בשם אריאל אלחרר. אתה עיתונאי? אני לא מוגדר כעיתונאי בדיוק, אבל מתעסק אני מתעסק בתקשורת. מתעסק בתקשורת, ועוד עיתונאי בשם אריאל אלחרר, עיתונאי, שהוא בין העיתונאים היחידים, שאני לא יודע אם נקרא לזה, אם יש לו את האומץ, זה נקרא, שהוא יוצא נגד התקשורת, ואומר את מה שיש לכל הציבור החרדי להגיד, הוא מוציא את זה וזה מגיע למקומות הנכונים. יפה מאוד. אז בנימין, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לך. ונקווה שהקורונה תצא מחיינו כמה שיותר מהר. בעזרת השם. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה רבה. זהו, כל העם, אנחנו סיימנו. תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו היינו כאן, שלכם ובשבילכם. עשינו באמת להשמיע את הקול של העם.